רק התחלנו. המשכנו, מה השאלה? יש לי איזשהו קושי קצת שאני זיהיתי אצל עצמי. אני שמתי, יצא לי קצת לדבר עם אנשים גם על מה שאנחנו מדברים פה והכל, ואני שמתי לב שכשאני נגיד מדברת עם בן אדם אחר וכששואלים אותי שאלות, אז אני יותר חווה את הבעיות שלי, אז יותר קל לי כאילו להתבונן עליהן, ויותר קצת יותר קל לי לבדוק מה יותר טוב, מה פחות טוב, וכשאני עם עצמי, אני מרגישה הרבה יותר מבולבלת, וכל הזמן מחשבות, זה מחשבה אחת, זה מחשבה אחרת, אני ממש לא מפוקסת או מרוכזת, וכאילו, פשוט בעיה, איך אפשר... טוב, אז קודם כל... כשאני עם עצמי, פשוט אני... אז בואי תלמדי. קודם כל ששואלים איך אפשר, אז מה היא שואלת? היא שואלת שהיא שמה לב, כשמדברת על מישהו אחר עם הבעיה שלה, יותר קל להתרכז בפתרון, שהיא חושבת עם עצמה, היא לא מצליחה להתרכז, זה השאלה. עכשיו את שואלת מה לעשות, עכשיו את שואלת מה לעשות עם זה, כן, חיים קשים, נכון. כן. את שואלת מה לעשות עם זה. אז קודם כל לפני מה לעשות עם זה, קודם כל צריך להבין למה זה. אני מסביר לך למה, מאוד פשוט. כשבן אדם מדבר עם מישהו אחר, בדיבור, אתה חייב לדבר על דבר אחד, אתה יכול לדבר על שלושה דברים. אז פשוט שאתה מדבר עם מישהו, אתה בחוויה של צמצום, צמצום חיובי. כשיש לך שלושה כאבים, נגיד שכואב לך שלושה דברים בגוף, אתה בא לרופא, אתה לא יכול בפת אחת להגיד לו שלושתם. אתה אומר לו את הראשון, אתה אומר לו את השני, אתה אומר לו את השלישי. עכשיו, כשאתה אומר לו אחד, אז הוא יכול לענות לך, או אתה חושב על אחד. כשאתה עם עצמך, כל המחשבות באות לך בבת אחת לראש, אתה לא יכול לבודד, אין לך צמצום. אין צמצום בראש, הראש לא מצליח, כן. נראה לי דווקא שאתה עם עצמך, אתה בלוק כזה עם עצמך. לא, שנייה, זה היבט אחר. שנייה, היא לא אמרה, כשאני לבד אין לי פתרונות, וכשאני עם אחרים יש לי פתרונות, היא לא דיברה על זה. לא, שנייה, זה גם שיקול, זה גם שיקול. למרות שלפעמים כשאתה לבד יש לך רעיונות, ועם אחרים הם תוקעים אותך, אתה יודע, עזוב, אנשים מקובעים, תלוי מי זה האחר. אם אתה יושב איתי, אני תמיד אבל חוד פתרון. אם אתה יושב עם איזה מישהו אחר, מה ג'ונגל, אז הוא יסביר לך למה אין פתרון. אתה מבין? הוא יסביר לך למה אין פתרון. עכשיו שנייה, אבל היא דיברה על היבט אחר, היא דיברה על ההיבט שכשהיא לבד, היא לא מצליחה להתרכז. למה? כי כל המחשבות נכנסות בבת אחת. כאילו זה כמו פקק יצר. אין אפשרות, אף אחד לא יכול לצאת מהצומת. אבל כשזה מדבר עם מישהו, אז בגלל הדיבור, זה חנות מוגדר. אז אפשר לדון בבעיה. קודם כל לבד. מה הבנת? אני הבנתי שאם אני מדברת עם מישהו, אז זה יותר יוצר איזשהו צמצום שיוצר יותר התמקדות בדבר ספציפי, וכשאני עם עצמי, אז פשוט הכל בא בבת אחת וקצת... ולכן, את חייבת ללמוד לדבר עם עצמך. מה זה אומר? לא, אני מדבר ברצינות. זה אומר לדעת לנהל שיחה עם עצמך. כאילו, אם את מבינה שזאת הבעיה, אז הפתרון גם פשוט. פשוט את מגדירה נושא, לוקחת נייר, עד שאתה צריכה להגיע לריכוז, לוקחת נושא, לוקחת נייר, ומתחילה לרשום, זאת השאלה. וכל פעם שקופץ לך איזה מחשבה, רגע, זה קשור לשאלה הזאת? או לא קשור? זהו. רגע, לא, אני מדבר על המהות, על המהות. מה צריכה שתהיה לך מטרה מוגדרת? מה אני מנסה להבין? כי אם את לא אין לך מוגדר, אז כל המחשבות מתערבבות בראש. עכשיו, אם פתאום באה מחשבה אחרת, מה שאת צריכה לעשות זה א' כל להבין שזה לא קשור למה שאת מחפשת. בסדר? אני מרגישה שאני הרבה יותר, כאילו, נגיד אם אני מדברת עם מישהו, אני גם הרבה יותר חווה את זה. מסיבה פשוטה. מסיבה פשוטה. אז איך אני יכולה לפתור בעיות עם עצמי? אני מסביר לך. קודם כל להבין למה זה ככה. אני מסביר לך, כשאת מדברת עם מישהו אחר, יש לך יותר סדר במחשבות. לכן זה יותר מוחשי. זה כל הסיפור כולו. אז האם זה אפשרי כאילו שאני יכולה לפתור בעיות עם עצמי? למה לא? אני את כל הבעיות שלי פתרתי עם עצמי. אבל לא כולם קואוצ'רים עצמאים. אז אתה בסופו של תהליך אתה צריך להיות כמוך. סתם, כמוך, כמוני שנמצא בתוכך, בסדר? כל מה שאני יכול, גם אתה יכול, תכלס. אנחנו בנו אותו חומר עשויים, לא שונה. ואתה גם לא באמת... מה שאני בעצם טוען, תתרכזו. בואו ניקח את הנושא של... בינה מלאכותית. מה זה בינה מלאכותית? לוקחים רובוט, אומרים לו תעבוד כמו בן אדם. איך עושים? בודקים מה תהליך המחשבה של הבן אדם, אבל בשביל את זה לרובוט. בשביל אלגוריתם. כן, כן. בוא תבדוק למה בשיחה עם מישהו אחר יותר נוח, ובוא תראה האם אתה יכול לעשות את זה גם מול עצמך.
ואני חוזר עוד פעם ואומר, היתרון של שיחה מול מישהו אחר, שזה ממוקד נושא, שהנושא ממוקד. שהמחשבה לא מתפזרת לך, שאם כאילו שאתה מדבר בקול, לכן גם אמרתי שקוראים את הספר לקרוא אותו בקול, כי אם אתה קורא אותו זה, המחשבה מתפזרת. אז אני אומר, אז מה זה אומר פרקטית? בוא נחשב פרקטית. מה זה אומר פרקטית? זה אומר שאת לוקחת נייר, זה אומר שאת לוקחת נייר, את רושמת לעצמך נושא שעליו את רוצה לחשוב, ואת פשוט רושמת לעצמך את המחשבה, פשוט תחשבי בקול. תחשבי בקול, את רוצה תחשבי תוך כדי כתיבה, כי כשאת כותבת את לא יכולה פתאום לעבור נושא. את רוצה מישהו לדבר איתו? דברי עם עצמך, כאילו שבי עם נייר ותתחיל לכתוב. זה מה שגרמת שזה נייר, כאילו בנייר לצמצם את זה גם כן. כי הנייר מחייב אותך, מחייב אותך ללכת על נושא מסוים. כן, לצמצם את זה. זה הגיוני לך. ננסה עם נייר? כן, אבל זה עדיין קצת מפוזר. קצת... אז לא, אבל תבדקי, אבל זה השכל שבדבר. האם יש צמצום או לא? הבנו? שאלות על הנושא הזה? גם כשאני שמתי לב, גם אם אתה מדבר לעצמך בשק, כאילו בלי דיבור, זה גם אצל קצת יותר מפוזר מאשר תתחיל לדבר עם עצמך, כאילו, ממש, כאילו, יש לך שיחה עם עצמך, לך פייטי. למרות שבסופו של דבר, לכן אנשים עושים ויפאסנה. כי בויפאסנה, כאילו, הראש שלך מתנקה, ואז בסופו של דבר אתה מתחיל, עכשיו, כשאתה יושב, מה זה ויפאסנה? עכשיו תשתוק. תשתוק. עכשיו, כשאתה שותק, מה קורה? לראש שלך קופצות כל המחשבות, עוד מחשבות, עוד מחשבות, עוד מחשבות, ובסוף נגמרות. וכשהן נגמרות, אתה מתחיל לחשוב מה שאתה באמת רוצה. לכן, כאילו, השתיקה, כי אתה תפסיק להכניס עוד חומר פנימה. רגע נראה שאתה רואה טלוויזיה או משהו, אתה כאילו מוסיף עוד המון מידע לראש, אתה כאילו רוצה לגרגע, תעצור, תעצור את שטף המידע. בוא נעשה סדר במידע הקיים, זה כמו אתה מתחיל להכניס סחורה לחנות והמדפים מבולגנים. אתה אומר, רגע, חכה בחוץ, סגור את הדלת, אני קודם רוצה לסדר פה מקום. לכן, זה הקטע של ההתבודדות. כשרבי נחמן דיבר על ההתבודדות, לך, שב עם עצמך, אל תכניס אינפוטים כל הזמן בחוץ. אתה רוצה אינפוטים בחוץ, מותר לך בספר, עד שהוא שעמם אותך ואז אתה צריך לבד. אבל בעיקרון, אתה צריך לצמצם את כמות האינפוטים שנכנסת פנימה, אם אתה רוצה שקט בראש. מה זאת אומרת? זה מקבל עכשיו? לא, לדוגמה, אני לא יודע מה את עושה במשך היום, אבל יש מלא דברים שמוסיפים לך עוד מידע לראש, עוד מידע, עוד מידע, עוד מידע, עוד מידע, וכל המידע זה מתערב, עוד מידע, עוד אינפורמציה, עוד אינפורמציה, עוד אינפורמציה, עוד אינפורמציה. בפועל לשבת לכתוב בנייר. עד שזה ירגיל אותך להתרכז, ואז לא תצטרכי את הנייר. הבנו? אז רק הנייר של תגולת? כן. כשתכתבי, הנייר הוא כמו פלסבו. כשתכתבי על הנייר, זה יראה לך שאת יכולה להתרכז, ואז תתרכזי גם בלי נייר. אתה יכול להתרכז, אתה לא יודע. אז תעשה עם נייר, ואז נראה לך שאתה יכול להתרכז גם בלי נייר. כמו סוג שם. בסוף, כאילו... אם היא באה לנקודה הזאת, היא לא צריכה, לא איפס באופן ספציפי. אני מוצא את עצמי. אני לא יודע, ואז יהיה לבעות אחרות. לא, לא, אני רק אומר על העיקרון. אני מדברת על הסביבה. אם אתה יכול לרכז הכל בתוכך, אז צריך סביבה. לא, אבל לא אמרנו קודם על אלוהים שהוא יכול להיות לבד. נשמע. מה רצית להגיד? זה אותו תשובה, כן. גם כשאני נגיד מנסה לעבוד על משהו ספציפי עם עצמי, אני מרגישה הרבה פחות מחוברת לזה, פשוט אני לא יודעת איך, כאילו, אני יכולה איכשהו להתרכז בנושא מסוים, כן, אבל אני מרגישה איזשהו נתק מעצמי כשאני... מה זאת אומרת נתק? קשה לי להסביר את זה. בואי נחשוב, אם זה עם מישהו אחר, מה את מרגישה? כשנגיד מישהו אומר לי משהו, אז יותר נגיד עולים לי דברים, ואני כאילו יותר יכולה... זה אולי נושא אחר, שמישהו מדבר איתך על הבעיות שלך, אתה כאילו מסתכל על זה מבחוץ. כשאתה אומר למישהו יש לי בעיה, ואז הוא אומר לך את הבעיה חזרה, אז אתה מסתכל על זה מבחוץ, כאילו. מה שאתה אומר יש לי בעיה, אין לך מושג מה לעשות עם זה. אבל אם מישהו אומר לך יש לי בעיה, נו. אני מתכוונת שאני, כאילו נגיד כשאני עם עצמי, אני פחות כאילו מחוברת לעצמי. קשה לי קצת להסביר את זה. זה מה שאמרתי. שאת אומרת לעצמך, יש לי בעיית ריכוז, נגיד משהו מעצבן אותי בעבודה, לדוגמה. משהו מעצבן אותי בעבודה, מה אני עושה עם זה? אין לי שמץ של מושג, לא יודעת, בסדר? זאת אומרת, למישהו,
אז כשאת שומעת את זה, את בעצם אומרת, רגע, יש פה איזה בעיה, בוא ננסה לפתור אותה, כי את כאילו מסתכל על זה בחוץ. אז באמת אפשר כאילו לעשות בגלל. רגע, קודם כל הבנת. מה הבנת? הבנתי שאם אני מדברת עם מישהו, אז כאילו קל יותר לדבר על זה מבחוץ. זה נכון או לא נכון? זה נכון. יש לי בעיה, מה אני עושה? אין לי מוסר. זאת אומרת, אתה יודע, יש לי איזה בעיה כזאת וכזאת. כשאת מדברת על זה, אז בראש שלך את כאילו רואה את הבעיה בחוץ. לא בתוכך אפשרות, כאילו שם אותה בחוץ, הנה, בוא נראה מה עושים בבעיה. כל שכן, אם הוא מדבר איתך על זה חזרה, את אומרת, רגע, יש פה איזה בעיה, בוא ננסה, את כאילו מתבונן על זה מבחוץ. ולכן, אם בן אדם מבין למה יותר נוח לו לדבר עם אחרים, עכשיו תעשה את זה לבד. קחי דף, תרשמי, לפנינה יש בעיה כזאת וכזאת, מה אני מציע לעשות? זהו. ואז גם את מרוכזת, בנושא, תחשבי שמישהו שואל אותך את הבעיה שלך, קחי את הבעיה שלך, תרשמי על נייר. אל תחפשי פתרון. קחי בעיה, תרשמי על נייר. עכשיו, למעלה תחליף את השם. תמיד מישהו אחר, עכשיו תקראי את זה בקול. קחי בקול, אוקיי, בעיה כזאת וכזאת. תחשבי שמישהו אחר שואל אותך, אל תחשבי עלייך. מישהו אחר שואל אותך, מה את אומרת לו לעשות? מה את שואלת אותו? מה הוא עונה לך? את אותו תהליך רק הפוך. ואז הראש שלך מרוכז, תחשבי, דמייני מישהו, אם הוא שואל אותי, אני לא שואל אותי. Uh-huh.